מהנדסים לפניהם, לפני ולא לפני עובדי כוכבים ומזלות. כי תקנה עבד עברי, ששנים יעבוד, ושביעית יצא לחופשי חינם. ברפו יבוא, ברפו יצא בעל אישה ויצא אשתו עמו. אם אדוני ייתן לו אישה וילדה לו בנים ובנות, האישה וילדה תהיה לאדוני, אבל יצא בגפו. ואם אמור יאמר העבד, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא חופשי. והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. וכי אם קור אישית ביתו לאמה לא תצא קצת האבנים. אם ראה בעיני אדוניה, אשר לא יעדה ואבדה. לאם נוכרי לא ישון למוכרה ובגדו בה. ואם לבנו יעדנה כמשפט הבנות יעשה לה, אם אחרת ייקח לו שערך כסותה ועונתה לא יגרע. ואם שלוש אלו יעשה לה ויצאה חינם אין כסף. מכה איש ומת, מות יומת. ואשר לא צדה והאלוהים מינה לידו, ושמתי לך מקום אשר ינוס שם. אחי יזיד איש על רעהו להורגו בעורמה, מי מזבחית ייקחנו למות. ומכה אביו ואמו מות יומת, וגונב ושומחרו ונמצא בידו מות יומת. וכלל אביו ואמו מות יומת. אחי יריבון אנשים. ויקה איש את רעהו באבן או באגרוף ולא ימות, ונפל למשכב. אם יקום ויתנך בחוץ על משענתו ונרקה, מכה רק שבתו ייתן ורפו ירפא. השם ישלח רפואה שלמה לכל חולם ישראל, אמן, כן יהי רצון. רבותיי, פרשת משפטים באה מיד אחר מתן תורה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. למה? אין דברים לדבר עליהם אחרי מתן תורה, דווקא פרשת משפטים, מה קרה? משפטים, דינים, בן אדם לחברו, מישהו חפר בו, נפל שם שור חמור, אדם שעשה נזקי האש, כי יבעיר איש, יבעיר איש שדה או חרם, כי תצא שהוא מצא קוצים וניחל גדיש או הקמה או השדה שלם ישלם המביר את הבערה. אין דינים, על מה לדון? דיני עבדים, שפחות, מה קרה? מה העניין? למה דווקא פרשת משפטים היא זו שמתחילה? תנא באבות אומר על שלושה דברים העולם עומד על האמת, על הדין ועל השלום. שנאמר אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם. אם אין דין אין עולם. אלמלא מוראה של מלכות יש את רעהו חיים בלעו. תדעו לכם רבותיי, אם אין משפט, אם אין שופטים ושוטרים, אין עולם. זה חורבן, זה אחד אוכל את השני, כי איש הישר בעיניו יעשה. אבל כשיש מלך במשפט יעמיד ארץ, יש שופט, יש דין, אז הכל השלום מרבה בעולם. כי אנשים לא, הוא מראש לא יעשה דבר שהוא יודע שמחר מחרתיים הוא ייכנס שזה לכלא, או שיצר או יצא אדם, או שיקבל כנסות וצרות וצורות שהוא לא רוצה לראות. אז אין מה לעשות, מקל וגזר. צריך גם את המקל וגם את הגזר. המקל חייב להיות מונף כדי להיים על אנשים שלא יעשו טעויות בחיים שלהם. זה גם בילדים וגם בגדולים. זה לא משנה למי. חייב להיות בעולם מורה מלכות. חייב להיות בעולם משפט ודין. ואם אין דין, העולם חרב. הגמרא אומרת במסכת ברכות, לעולם הווה מתפלל בשלומה של מלכות. מלכות של גוי, דגר עכשיו בצרפת, בג'הנם, לא יודע איפה, תתפלל למלכות שתצליח. למה? שלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. היה בולע אחד השני, חי היה בולע אותו. בזכות המלכות שהיא שומרת על החוק והסדר, אז אנשים נמנעים מלעשות שטויות. אז זה מציל אותך, אז תתפלל ללב, כי אתה צריך להכיר להם טובה. אין עולם בלי מלכות. אין עולם בלי שלטון, אין עולם בלי דינים ודיינים ושופטים. בדרך כלל, וגם כמו שאמרנו, אחד משבע מצוות בני נוח, זה אמרנו, עבר מן החי ברכת השם גזל, דינים. מה זה דינים? שחייבים להעמיד לעצמם דיינים, לא לפי התורה, לפי המוח שלהם, כמו שהם רוצים, מה שנקרא ערכאות, לגויים זה מותר. אבל אתה יהודי, עליהם נאמר ומשפטים, בל ידעו מללויה. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולא לפני עובדי כוכבים. משפט אמור להיות משפט צדק. איך משפט יכול להיות משפט צדק? אבא ונשאל. הרי אדם הוא אדם. אדם הוא אדם. והאדם הרבה פעמים הוא שופט לפי ראות עיניו, כי זה נראה לו יותר חכם מזה, וזה נראה לו יותר מכובד מזה. והאדם שופט גם לפעמים לפי ראות עיניו.
מישהו מרמז לו על איזה שוחד. אז את זה כבר למדנו בפרשה הקודמת. יתרו לימד אותנו איך בוחרים, הוא אמר למשה רבנו, ואתה תחזה מכל העם, איזה שופטים תבחר? אנשי חיל, יראי אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע. אתם יודעים מה זה אנשי חיל, יראי אלוקים? אנשי חיל חזקים שלא פוחדים מאף אחד. יראי אלוקים יש להם יראת שמיים. אנשי אמת, שהאמת שלהם הין הין ולב לב. אמר לך כן זה כן, לא זה לא. אין אצלו מילה שהוא אמר לחינם, אין דבר כזה. תוכו כברו, בחוץ, בפנים אותו דבר. אין שם אחד בפה ואחד בלב צביעות, אדם ישר. שונאי בהצעה, שונאי ממון. וואה. מה זה שונאי ממון? רש"י אומר שונאי ממון עצמם בדין. כל דיינה. דמפקין מיני ממון הבדינה, לאו דיינה הוא. מילים בעברית, כל דיין שצריכים להוציא ממנו ממון בדין, הוא לא דיין. יום שבת, ראיתי איזה חכם אחד, בחור אברך, לומד עם מישהו, אומר לו, שונא בצע! הוא יודע מה זה שונא בצע? הם שונאים ממון. אמרתי לו, חילה, אני יכול לשאול אותך שאלה. אמרתי לו, איך זה יכול להיות ש... לבוא להגיד שהם שונאי בצע, אז הם צדיקים? אומר לי, כן, צדיקים שונאים ממון. אמרתי לו, ממש לא. כתוב שצדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. זה לא הבנתי, צדיקים אוהבים ממון או שונאים ממון? תגיד אתה, הרב. אמרתי לו, אני אגיד לך. אתה צריך לדעת מה זה שונאי בצע. לא כתוב שהם שונאים ממון עצמם. שונאים ממון עצמם בדין. כשיש דין הם שונאים את הממון. א', למה? הוא מגיע למצב שהוא שונא את הממון שלו, כי הוא רואה, תראה איזה גועל נפש עושה הממון, איזה ריב בין אנשים, משוגעים לגמרי. מה, הם השתגעו לגמרי. רבותיי, אתם לא מבינים איזה מריבות יש בין אחים, בדרך כלל לצערנו. לא תמיד, זה בדרך כלל מאנשים זה מגיע. כל הולך בעצת אשתו נופל בגהנה. אה, עשה לקח, הולכה, אתה יודע, ביתך. כל הולך בעצת אשתו נופל בגהנה. אתה צריך מאוד לזהר, ואתה יכול לראות לפעמים חברים, חברים שמתפרקים לחתיכות בשנאה נוראה בגלל כסף. אז דבר ראשון, הדיין, דבר ראשון שיש לו עכשיו הוא שונא את הממון. אבל יש עוד דבר, שונא ממון עצמם, מתי? בדין. אם יש מישהו שתובע את הדיין, הדיין עכשיו בתור, לא בתור דיין, הוא דיין. נכון, יש לו מקצוע שהוא דיין, אבל הוא עכשיו נטבע כתוצאה ממישהו. הוא בחיים לא מגיע לבית דין. כל דיינה, כל דיין, דמפקין מיני ממון בדינה, צריך להוציא ממנו ממון בשביל לקחת ממנו את הכסף, צריך לקחת לו לבית דין, לאו דיינה הוא, זה לא דיין. דיין אמיתי, מיראת שמיים, הוא שונא ממון עצמו, איך שטבעת אותו, אומר, אתה אומר, אתה חייב לי, הוא מדורש את זה. קח את הכסף, אין בית דין, אין דינים, אני שונא את הכסף שלי כשיש ריב עם מישהו, מעדיף את השלום איתך מעל הכסף, קח אותו, הכל בסדר. אתם הבנתם איזה עולם אנחנו מדברים? על איזה פרמטרים מדבר יתרו, על איזה סוג שופטים? אתם מבינים מה צריך להיות בעולם דין אמת? הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, כל דיין שיושב בדין צריך לראות כאילו חרב מונחת לו בין ירחותיו. זאת אומרת, יש לו פה חרב, ואם אתה עושה טעות, חותכים אותך מהשניים לשניים. כך הוא צריך לשבת כזו יראת שמיים. אלוהים ניצב בעדת אל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם סבורים שאתם דנים, אני נמצא פה. אוי ואבוי לך אם תעשה טעות. כמה אנחנו צריכים להתפלל בתפילה ולכוון בתפילה בהשיב השופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה ואומר לה מה תהיה התוצאה והסר ממנו יגון והנחה כל היגון והנחה יעלה מן העולם אין לכם מושג רבותיי כמה צרות באות לעולם בגלל עיוות הדין שאנשים דנים דינים של גויים חוקי הבריטים, חוקי האוטומנים, חוקי הטורקים כל החוקים שאתם רוצים יש בתוך בתי הדין במדינת ישראל חוק של תורה אחד אין מדינת ישראל. אמרתי לכם מה אומרים שופטים בעולם, שופטים בעולם שסיקרו אותם, והם אומרים, שופטים, אנשים גדולים, אומרים, אין, בדקנו בכל העולם ולא ראינו משפט מעוות כמו במדינת ישראל. גוי. גוי! אני עקפנו את כולם. והם עושים הפגנות להציל את הדמוקרטיה.
על מי אתם עובדים? מה קרה? רצו לתפוס לכם את השמנת שלקחתם, להחזיר אותה למקום, אז שחתול מתחיל לצעוק. מה קרה? השאול, החתול קיבל קריזה. לוקחים לו את הגבינה. אבל הגבינה לא שלך, אבל אני כבר קפה, יש לי חוק התיישנות, אני כבר שנים עם הגבינה. רק השבוע שמעתי, הזדעזעתי, ידעתי את זה מההתחלה. כשזוכרים את פרשת הצוללות של נתניהו, שמעתי השבוע שאותו אחד שאמר את זה, הוא בא והודה שסתם לחצו עליו להגיד את זה ולא היו דברים מעולם. אתם מבינים? הם מתחילים לראות שעכשיו עוד מעט אולי יהיה, יפילו את כל הדבר הזה, ופתאום יצוצו דברים ופחדים להתאפס. מתחיל לצוף עכשיו כל הזבל. מה? דמוקרטיה! שלטון! בגז! גבנץ! גבינה צהובה! עזב אותנו מבלבולי מוח שלכם. רבותיי, צריכים להתפלל על מלכות השם בעולם. על מלכות השם צריך להתפלל. סתם אתם חושבים שהם יוצאים בקור להפגין? תגידו לי, תראו לי אחד שיוצא להפגין. הם יודעים שכל הכסף וכל התגמולים וכל העניינים, תמלוגים והכל, זה עכשיו הולך להישמט להם מתחת הקרקע, והשליטה והשלטון. סתם יוצאים לרחובות. מי יוצא סתם? בקור, החוצה, אנשים, מה קרה? חוץ מאלה שבשבילהם זה רק בשביל להיות אין, שזה מלא כאלה, הוא יוצא לרחוב, למה אתה מפגין? להפגין, למה אתה מפגין? דמוקרטיה, מה זה דמוקרטיה? לא יודע, אבל יש דמוקרטיה. אבל זה כלום, חיים שאתה מבלבלים את המוח. שם אנשים חיים, אני אומר לכם, ברחוב יש אנשים מאמינים, הרבה יותר מאמינים מחרדים. הם מאמינים בכל שטות. חוץ מהתורה הם מאמינים בכל. פתי מאמין לכל דבר. תניהו גנב, כן, גנב, פו! ראית? לא, אמרו ברדיו. מי יושב ברדיו? זווים ומצורעים. אמרו בטלוויזיה. מי יושב בטלוויזיה? אנשים מטורפים! נבערים מדעת, שונאים את עצמם ואת עם ישראל. ממנו אני אקח דוגמה. מי אתה שתגיד לי מה לחשוב? מעצבי דעת קהל. שמעתם את המילים? הוא מעצב לך את הדעת. יעני, הוא... זה מילה הכי... אני אומר לך, הכי חזרית שמעתי בחיים שלי. אתה מעצב לי את הדעת? למה, אני דפקט? לא, אתה לא חושב נכון. אני אגיד לך איך חושבים. לאן הלכנו? שמישהו יגלה לי את הסוד. שימה שופטנו דבר ראשונה, זו התפילה הגדולה שצריכים להתפלל עליה. איי, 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 רבותה שיש משפט נכון בעולם. כמה צרות נמנעות מן העולם. אין לכם מושג. אין לכם מושג, אין לנו מושג. מה זה משפט אמת? דין אמת. כמה הקדוש ברוך הוא תמו אמת. כמה השם שונא את השקר. כמה הקשם יתברך שונא את השקר, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. ולכן רבותיי, זה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. העיקר העיקרים שלנו זה ללכת בעקבות התורה. עכשיו זה מאוד יפה, כולם שומעים מנענים לי בראש. אבל אח שלי, שאלה לי אליך. יום אחד יהיה לך איזו תביעה משפטית נגד מישהו. לאן אני הולך? לבית דין של תורה או לערכאות? אני תבע אותו בבית משפט. מה כותב מרן בשולחן ערוך על אחד כזה שאמר את מה שאמר עכשיו? אני תבעתי בבית משפט. אומר מרן, כל ההולך לערכאות ותובע את חברו בערכאות, עליו נאמר, מרים יד משה בתורת משה וישראל, ואין לו חלק באלוקי ישראל. שמעתם? מרים יד בתורה. כאילו לקחת את היד שלך, תפסת את התורה, ספר תורה מהאחל, זרקת אותו על הרצפה. זה דבר. איך אתה עושה דבר כזה? איך אתה מעז לעשות דבר כזה? יש! בדין רבני. עכשיו, אם אותו אחד שאני אתבע אותו, הוא לא שומע לבדין רבני, הוא חילוני, רבני, לך, לך מותק. גם בזה יש הלכות. אתה הולך לרבנים, לבית הדין הרבני, אתה אומר להם, הוא לא מוכן לבוא, הם קוראים לו והוא לא בא, קוראים לו והוא לא בא, קוראים לו והוא לא בא. בפעם השלישית הם נותנים לך היתר ללכת לתבוע אותו בערכאות, שאז מותר לך. אבל זה תהליך, זה לא יאללה, בוא נתבע, אני אקרא אותו, אני אראה לו. לא, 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 בן אדם, יש הלכות בכל דבר. זה לא עושים מה שרוצים, מגיעים לכסף. דוד המלך אומר, הצילני מדמים אלוהים. אומר האדמור מקוצק, הצילני מדמים. דמים זה כסף אלוהים, שאנשים עושים את הדמים האלוהים שלהם. הכסף זה האלוהים שלו. הוא אומר, הוא ישמע תורה, הכל יפה, בוא הנה איזה דרשה, איזה חידושים. אני אומר לך, אורות, אורות, כבוד הרב. מחר תראה אותו בבית משפט. מה? מה אני על כסף, אני אומר. אז עוד כבוד הרב, כבוד הרב. יא, יש גבול, כל תעלו. אתה קורא לעצמך אדם שאוהב תורה? אתה שונא תורה, כי כשאתה מגיע לזמן של תורה, אתה מרים יד בתורה.
אתה נותן כוח למי? לאנשים שמרמים יד בתורת משה, ששופטים לא על פי תורה, לא על פי צדק של תורה, לא על פי שולחן ערוך בחושן משפט. לאן אתה הולך, אח שלי? איך אתה מעז? זה צריכים להיות, רבותיי, הדברים האלה חקוקים אצלנו בדם. לא משנה מה יהיה ולא יהיה. יש תורה. מה התורה תגיד? את זה אני אעשה. לא סתם אמר הקדוש ברוך הוא בכל נפשך ובכל מאודיך, מאודיך בכל ממונך תאהב את הקדוש ברוך הוא. תהיה מוכן להפסיד את כל ממונך, אפילו מצווה אחת, אפילו בשביל מצווה אחת במצוות התורה לא לעבור עליה. לכן, זו עבודה גדולה. וראיתי דבר נפלא, הרי ואלה המשפטים אשר נשים לפניהם, לכאורה יש שאלה כמו ששאלנו. התורה התחילה ואמרה, ישר אחרי מתן תורה, את המשפטים, את הדינים של בן אדם לחברו, משפטים. כולם שואלים, תגיד לי, אם התורה התחילה לפי הסדר הזה, מרן בשולחן ערוך, גם היה צריך להתחיל את השולחן ערוך, לא מאור החיים. אור החיים, יורד דעה, אבן העזר, חושן משפט. חושן משפט אחרון. ארבע תורים יש לנו, ארבע. יש לנו אור החיים, יורד דעה, אור החיים זה... כל ההלכות שלנו, של היום יום, כלשונו, אורח חיים, דרך חיים, שזה נטילת ידיים בבוקר, קימה מהמיטה, חוציצית, תפילין, שבת, כל ההלכות שלנו, שהלכות יום טוב זה אורח חיים. יורד דעה זה כבר הלכות של בשר בחלב, הלכות תערובות, כל שאר הדינים שיש לנו. אחר כך יש לנו אבן העזר. אבן העזר זה הלכות קידושין, נישואין, כל דברים שבין איש לאשתו, וכל העניינים של גירושין, והכל, הכל, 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 זה שם באבן העזר. ואחרון, חושן משפט. זה כל המשפטים והדינים. שואלים כולם על מרן, תגיד, מה זה? התורה התחילה מהמשפטים. גם מתי אתה צריך להתחיל? מאיפה? מחושן משפט. אחרי זה תכתוב את השאר. אם התורה התחילה משם, למה אתה מה אתם הולכים אותו מקום? שאלה יפה, לפנאה. שואל אותו אדמור ככה, הוא אומר, איך זה יכול להיות? אדמור מסתמר, שואל איך זה יכול להיות? למה מרן לא עשה כמו הסדר של התורה? שימו לב לתשובה, כל כך יפה, אהבתי אותה. מביא את זה הרב זילברשטיין, אומר, תראה, אני אגיד לך. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אומר בעל התורים, המשפטים, הדיין, שימו לב ראשי תיבות, הדיין מצווה שיעשה פשרה, טרם יעשה משפט. זאת אומרת, לפני המשפט, תנסה לעשות פשרה. אתם יודעים, מים חמים מדי, רותח, שורף. קר, כפו, זה קר, זה גם כן עושה קביעות קור. מה עושים? מערבבים את הקר בחם ונהיה פושר, נהיה נעים. עושים פשרה. מה זה פשרה? פושר. לא אתה ולא הוא, יאללה, אתה תוותר קצת, הוא יוותר קצת, יאללה, הביתה. לא טוב דינים בעולם. תעשה פשרה. לא צריך דין. לא יהיה ברירה, לא מסכימים, אוקיי, נלך לדין. אומר הרב טייטלבוים עליו השלום, רבי יואל, אדמור מסתנר, אומר, תראה, אם מרן היה מתחיל את התורה, אם מרן היה מתחיל את השולחן ערוך מחושן משפט, אז מה אנשים רואים? צריך לעשות פשרה. גם אחר כך שהיו מגירים לחלק אור החיים, היו עושים פשרות בהלכות. בוא נעשה פשרה, תהיה יותר מדי דתי. פשרה! קודם כל מתחילים מאור החיים, שם אין פשרות בכלל. תבין, בתורה אין פשרות, אין להגל פינות. אם ההלכה אמרה שזה אסור, זה אסור. מותר, מותר. ראוי להחמיר, ראוי להחמיר. כל דבר לפי עניינו, כשר, כשר, פסול, פסול, טמא, טמא, טהור, טהור, הכל לפי עניינו. היה אומר אותו חכם, תראה, העולם של, שכתוב בירושלמי, אמר רבי שמעון, אין בעולם הזה בריאה מרובע. לא תמצאו בבריאה מרובה. הכל בבריאה זה עיגולים. גזע של העץ, עגול, העלים, אליפסים, עגולים. מה שלא תסתכל, הכל עיגול. לא תמצאו ריבוע, מי שימצא ריבוע שתקשר אליי. אין! אין! זה עולם הזה. שימו לב בעולם הבא, עולם הבא, מצוות מרובה. תפילין מרובעות הלכה למשה מסיני. שימו, הכל ריבועים, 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 הלכה משה מסיני, ארבע כנפות, הכל, איך שלא תסתכל, סוכה, הכל, גם סוכה יש, גם עגול כשר, אבל לא משנה, שמה יש. למה? רבותיי, בדינים של שמיים,
דיני שמיים, דינים של הלכות של שמיים, שם יש ריבוע, תהיה מרובע, אין יציאה, אין להגל פינות, אין עיגולים. שם זה הדין, ככה אתה תעשה. בענייני העולם הזה, בן אדם לחברו, עניינים כאלה שם יש עיגולים, שם תעגל פינות, תתיישר עם חבר שלך, תגיע לפשרה, הכל בסדר. בהלכות? בהלכות? בדיני נידה חמורים, בדיני שבת, בדיני תפילה, בדיני תפילין. מה זה? תעביר. להעביר מה? ההלכה אומרת שזה פסול, להעביר מה? אין תזוזה. אין תזוזה בדבר הזה. ולכן רבותיי, זה צריכים לדעת. התורה מיישרת את האדם. נותנת לו כיוון לדעת בין החבר שלך ואתה, תמיד תדע להיות ותרן. תמיד תהיה ותרן. כשאתה מגיע לדיני שמיים, בחיים שלך אל תוותר על כוסו של להיות. תדע לך שכל הפסד במצווה, ולו הקטן ביותר, זה הפסד של נצח. זה הפסד שאתה לא תוותר לעצמך בעולם הבא, ואתה תכעס על עצמך, ואח בשרו עליו יכעס, ונפשו עליו תאבל. אתה לא תוותר לעצמך על זה, אתה לא תסלח לעצמך. רבותיי, כל ויתור בעולם הזה במצוות, זה כמו אחד שאומר, מצא על הרצפה מיליון דולר. בסדר? וזה הכל בשטרות של 100 דולר, והוא מלא בסק, מלא בסק. די, אין לי כבר יותר. זהו, אני הולך. יש דבר כזה? הוא יסלח לעצמו אחר כך, שהוא יבוא בית ויראה שיש לו רק חצי מיליון דולר, ועוד חצי הוא יכל לקחת. מה זה אין לך כוח? אתה יודע כמה אתה צריך לעבוד, כמה כוח אתה צריך לעבוד בשביל להשיג חצי מיליון דולר? פה זה רק להתכופף נשמה, להתכופף ולקחת. אנשים לא שמים לב, אלו, אתה נמצא בעולם הזה בתוך האוצר של המלך, חטוף ואכול, רק תיקח. היי עלמא לבי הילול הדמיה, אומרת הגמרא. כך אמר רב לחיה, אמר לרב לחיה ברי, רב מסרת ברכות, אמר לבנו רב חיה, מה אמר לו? חיה ברי, חיה בני. היי עלמא כבי הילול הדמיה, חטוף ואכול. כשאני הייתי ילד, אנחנו היינו מאוד עניים. אמרתי לכם, אני בחיים שלי לא זוכר שהיה לנו בשר בבית. בשר, אני לא זוכר איך זה נראה, לא ידעתי איך זה נראה. לא הבנתי, לא ידעתי מה זה בשר. בשר חשבתי שזה עוף. לא ידעתי שיש דבר כזה בשר בעולם. לא ראיתי. אז היינו ומקבלים עוף, חתיכת עוף פעם בשבוע בשבת, ורק חתיכה אחת, אין שתיים. אין, מספר, כל אחד מה שיש לו. אז אני זוכר כשהיינו הולכים אותנו לפעמים לאולם לאכול, היינו בחתונה וכולי, אז היינו אוכלים. אני זוכר שלמחורת, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, שמחורת החתונה הייתי אומר, הייתי רעב, הייתי אומר, חבל שלא אכלתי עוד. אתה מרגיש את ההרגשה הזאת, וואו, איך אני רעב עכשיו, הייתי אוכל. אתה חושב שכאילו, אתמול והיית שבע, עכשיו אתה נזכר, אתה אומר, אכלתי, הייתי אוכל. היית אוכל. רבותיי, היום יש בחתונה בופה. בר, יעני בר, בחוץ. עומדים, כולם עומדים צפופים, משתחווים רווחים. וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהורה ושירה וזמרה. טועים מזה וטועים מזה וטועים מזה וטועים מזה. תגידו לי רבותיי, אחד שיתמהמה ויחכה. פתאום מתחילים המצרים לקפל. רגע! רגע, אתה פה מחר בוצק. סגר, פער, זה עד שעה, 8:30, נגמר, הביתה! רגע, קצת... כלום נשמה, הביתה. טוב, נשאר לך עוד אופציה לאכול בתוך האולם. אבל זה גם באולם, אבל זה מחכה. נגמר, קיפלו הכל, אדוני המלצר! וסיימתי את המשפט שלי, חמוד. אין אוכל, אין כלום, הביתה. לך תקנה פלאפל. אתם יודעים איזה פדיחה זה הייתם באולם, שמנה שם אולם 300-400 שקל, אחלה אוכל, ואחרי החתונה שמסיים לחתונה, נוסע לחנות קונה פלאפל. אתם מבינים כמה, אבל זה, איך הוא נראה? רבותיי, אתה נמצא בעולם הזה, היי אלמה כבי הילול הדמיה, הדמיה זה דומה לאולם, להילולה, הילולה זה חתונה, זה שמחה, תאכל! לא תאכל, עוד מעט צוברים לחנות, אין כלום. בעולם הזה תחטוף ותיקח, כמה שאתה יכול, עוד מצווה ועוד מצווה ועוד חסד ועוד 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 צדקה, מה שאתה יכול, עוד תפילה, עוד לימוד תורה. דע לך ידידי, הדבר היחידי שילווה אותך ביום הדין, זה אין מלווין לו לאדם משעת הדין, לא כסר ולא זהב, לא אבנים טובות ולא מרגליות, תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד, שנאמר, והלך לפניך צדקך, כבוד אדוני יספיך. הדבר היחידי שילך איתך. ואת זה רבותיי אפשר להשיג רק היום. אם מישהו צריך לכם פעם רק היום, שיקר אתכם. כי גם מחר אפשר לקנות אבטיח.
רק היום בטיח! מה אתה מבלת מעלה? מחרה לבטיח. אבל כולם רצים, היום. מישהו סיפר לי, אני לא ראיתי את זה אף פעם, אומר לי, אני לא הייתי בחופים האלה. היה עובר מוחרתי, כי הוא אומר, אני הולך! הולך, מישהו אומר לך, אני אשאר פה. אני הולך! אתם מי בא לקנות ארטיק? אני הולך! תלך. לא יוכל להרדיק עכשיו, יוכל אחר כך. רבותיי מצוות, אין אחר כך. זה רק היום. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. שר אנוכי מצווך היום, היום לעשותם. מחר לא לעשותם. לא היום לקבל שכרם, ולא מחר לעשותם. היום זה רק לעשותם, ומחר זה רק לקבל שכרם. בעולם הבא אין גישה, אין אפשרות. מתן לי שתקולם בטוב באהבה בו זה וזרו. והאפשרות הזאת, רבותיי, נמצאת בעולם הזה. לא מעגלים פינות. אני חי לפי מה שהתורה אומרת. אני חי לפי מה שההלכה מבקשת. אני לא מנסה לעשות דברים בשביל שיהיה נוח לי. לא, רבותיי, נוח זה לא עושה טוב. אנשים מחפשים נוחות. מישהו שהולך לעבודה מחפש יהיה לו נוח, הוא מחפש לקבל כסף. מחפש לקבל כסף, אדוני, אני מוכן לעבוד. נוח, לא נוח, תן לי כסף. יש סכום טוב, אני עובד. הסכום יותר טוב, יותר להתאמץ, אני מוכן יותר להתאמץ. למה? יש לזה תוצאות. רבותיי, צריכים לדעת. אל תחפש את הנוח, תחפש את השלם, תחפש את הישר, את האמיתי, את הטוב, את אותו דבר שבאמת יקנה לך חלק בעולם הבא. אתם יודעים מה אחד הבעיות הכי גדולות שלנו? הכי גדולות. זה שאנחנו לא מבינים להעריך את מה שיש. יש מאמר בפרקי אבות. בפרקי אבות כתוב, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. היה רב, קראו לו רבי חיים קרייסוורט, עליו השלום. הוא היה גאון גדול, יודע את כל הש"ס. הרב עובדיה היה מעריך אותו מאוד. הוא היה יהודי שעבר בחיים שלו. הערב שמיים גדול, והוא מספר שכל החיים הייתה לו קושייה על המשנה הזאת באבות. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. הבנת? אנחנו חביבים, נקראים בנים, שנאמר בנים אתם, לאדוני אלוהיכם. פש, איזה דבר זה. הוא לא אומר לך שאתה בן שלו. וואו, זה אין למעלה מזה. שימו לב, חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. הוא שואל, אני לא מבין, מה זה החיבה היתרה נודעת להם? מה הוסיף התנא בחיבה היתרה? מה זה? הוא אומר, לא הבנתי את המשנה הזאת, עד שקרה לי מקרה, בדרך המקרה הזה הבנתי את המשנה. תרצו לי מהשמיים כביכול את השאלה, על ידי מקרה שקרה. מה קרה? הוא אומר, אני הייתי לפני מלחמת העולם השנייה, כבר היה ריח של אבק שריפה באוויר, קלטו שיש מלחמה. יום אחד ניגש אליי הביתה איזה יהודי, דפק לי בדלת. שלום כבוד הרב, שלום. אני יכול להיכנס בבקשה, שב. רוצה לשתות, לא הרב, אני... הרב שם לב, אני כבר מבוגר, לא יודע מה יהיה, ואתה יודע, יש ריח של אבק שריפה באוויר, אני לא יודע מה יהיה לדיון. מתי אני הולך, לא יודע, לא יודע. ויש לי פה צרור של חשבונות בבנק בשוויץ. יש שם הרבה כסף. אני רוצה להפקיד את זה ביד הרב, שבמקרה והוא ילך לעולמו, אם הרב ימצא אי מישהו פעם מהמשפחה שלו, אז שייתן לו את זה. הרב אמר לו בשמחה, הרב נאמן עליי, אני נותן את זה לרב. באמת הוא נתן את זה לרב, הרב שם את זה בתוך הכספת, סגר 25 שנה עבור מאז. 25 שנה אין זכר למישהו שהוא מכיר. יום אחד הרב נוסע ברכבת, נוסע נסיעה של כמה שעות, באמצע הדרך, בתחנה אחת עולה איזה מישהו, נראה עני מרוד, בגדיו בקרועים ובלועים. נראה זעזע. איפה הוא בא ישב בדיוק ליד הרב? כבוד הרב, מה יהיה איתי? אתה רב נכון, הוא אוקיי. צרות, איסורים, יושן על ספסלים, ימים שלמים לא בא לפיו לחם, לא לדבר על מקלחת לפעמים פעם בחודש. איזה חיים, איזה חיים, ירחם השם. הרב אומר לו, השם יעזור, תתעודד, תאמין בקדוש ברוך הוא, אל תתייאש. תשועת השם כערב עין, אתה יכול בשנייה להפך מעני לעשיר. אומר לו, זה עשיר הרב, רק תן לי שיהיה לי ביום מה לאכול, לחם ועגבנייה, ובמקום לשים את הראש לישון בלילה ולהתקלח. זהו, אני לא מבקש ארמונות. מה הוא הרב, השתבח שמו לעד, בקדוש ברוך הוא, הרבה חן, הרבה חסד לפניו. הרבה עם הפדות, אל תדאג, ישוע, השם יעזור, מינון לאון מתגלגל, הוא שואל אותו, איך קוראים לך, מי אתה, מה אתה, מאיפה אתה?
מה שמך? הוא אומר לו אפרים. לא קוראים לאבא שלך, הוא אומר לו שלום. אבל לא איזה שלום. אבל לא את השם משפחה. מאיפה? יש לך תעודת זהות? הוא אומר, אתה שוטר? הוא אומר לו, תראה לי תעודת זהות. הוא מסתכל, הוא מוציא את המסמך, מסמך מהכיס שלו. זה הבן שלו. הוא אומר, תגיד, אתה מכיר את זה וזה? זה אבא שלי. אבא שלך! בוא, בוא איתי הביתה. מה בוא איתי הביתה? עכשיו דקה דיקרתי אותך, מה עכשיו בוא איתי הביתה? בוא, בוא. בוא. יש לי בשבילך משהו. נתן לו חבילה של זה, אמר לו, לך, סע עם זה לבנק. אמר לו, אין כסף נסיעות. נסיעות. כך, אני מלווה לך כסף נסיעות, בוא, כנס לך לזה, הכניס אותו למסעדה, הכיל אותו, קנה לו בגדים, לקח אותו לבית מרחץ, הוציא אותו חדש, אבל אני יצא כמו חתן. אחרי תספורת, אחרי זה, לא מכירים אותו. סע! נסע לבנק. רבותיי, היה שם $500,000 של אז, הוא קיבל. $500,000 זה משהו כמו היום $30 מיליון בתקופה שלנו. היה נסכום אגדי. הוא בהחזיר לרב את הכסף. אומר הרב, עכשיו הבנתי את המשנה. אתם יודעים מה הבנתי? אני אגיד לכם מה הבנתי. תגידו לי, אומר יש לרב תלמידים שלו, אחרי ששמעתם את הסיפור, באותם 25 שנה אותו בחור, שהיה ברכבת ולא היה לו מה לאכול ומה לשתות, ושם הספסלים ובגדיו קרועים ובלויים, וכולו מעלה בר מינן, חוץ ממכם ריח של צחנה שלא התקלח, מה הוא היה ב-25 שנה הלו? עשיר או אני? אז כולם צעקו עשיר. הוא היה עשיר, רק הוא לא ידע שהוא עשיר, יש לו בוינם, מלא כסף מאבא שלו. אמר לה, רב, תלם, רב, תהייתם. הוא 25 שנה היה אני. כי מי שיש לו כסף ולא יודע שיש לו כסף, הוא חי כעני והוא אני. אומר הרב, עכשיו הבנתי את המשנה. בנים אתם לא שם אלוקיכם. עם ישראל, תדע לך, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. זה חביבים, זה דבר גדול. בנים אתם לא שם אלוקיכם, כתוב. אבל מתי הם נקראים? מתי באמת הדבר הזה קיים בפועל? מתי? חביב ישראל, מתי? שחיבה יתרה נודעת להם, שהוא מבין, הוא יודע, נודע לו החיבה הזאת. הוא יודע מה זה ערך של יהודי, הוא יודע שיהודי זה לא גוי, הוא יודע מה מעלה של יהודי שקיבל תורה, הוא יודע מה מעלת התורה ומעלת המצוות. או, עכשיו זה חיבה יתרה, מתי שנודעת להם? שהוא יודע, אבל אם לא יודע שיש לו אוצר, מה הוא שווה? מה שווה אוצר ואין בעליו יהודים שיש להם אוצר? הוא יכול להישאר באדמה עד יום מותם ולא ידעו ממנו. רבותי, יהודי שלא מכיר את יהדותו, יהודי שלא מכיר מי זה המורשת שלו, מי זה משה רבנו, מי זה אברהם אבינו, מי זה אבות הקדושים, מי זה אדם הראשון. הרב גלינסקי עליו השלום מספר, הלכתי ברחוב בתל אביב, פגשתי יהודי עם שיער ארוך, עם עגיל. אתם יודעים, הרב גלינסקי? הוא היה כזה נמוך. קדאג'י, הוא היה מדבר. שופך אותך מצחוק. זה מצחיק, אין דברים כאלה. הוא היה שופך את האנשים. הוא יום אחד אומר בשיעור, הייתי מגיע לבנק, הקופאית לא הייתה רואה אותי, כי אני יותר נמוך מהדלפק. אז הייתי יושב לה ככה, דופק על הדלפק. זה לא שם. אז אמרתי לו, מה אתה עושה פה? אמר לה, באתי לגדול. כתוב, בוא לגדול איתנו בנק הפועלים. אומר, כל הזמן חלמתי להיות גבוה. אומר, יום אחד, התפללתי להיות גבוה, קמתי בבוקר, התפילה שלי התקבלה. אני רואה, הרגליים שלי יוצאים מחוץ למזרון, אמרתי, וואו. בסוף קמתי, ראיתי, ישנתי לרוחב. הוא אמר, כשהוא הולך ברחוב צריך לשים שלט. אם אתה רואה כובע הולך, תיזהר לו לדרוך. כך הוא אמר על עצמו, הקטעים איתו. אז הוא מספר, הלכתי בתל אביב. והיה נוברדוקר. אתם יודעים מה זה למנוברדוק, לא רואים בעיניים. היה חברותה של הרב טורצ'ין, עליו השלום שהיה פה, ביחד עם הרב קניאבסקי, מיום ביחד מנוברדוק. אז הוא מספר, הלכתי בתל אביב, רואה יהודי, עם שיער ארוך, עם עגיל. אמרתי לו, פה עיניים! הוא לא רואה בעיניים. תגיד לי, מי זה אברהם אבינו, אתה יודע? אברהם אבינו. רואה איזה בושה. לא. אברהם אבינו. אתה מחפש אותו? אני לא יודע איפה הוא גר. מה? אברהם אבינו. הוא לא, כן, אמרתי לך, אני לא מכיר אותו, אני שמע, הייתי עוזר לך. אני לא, לא יודע. הוא אומר לו, תתבייש לך, הוא אומר לו. יהודי לא יודע מי זה, מי זה המורשת שלו. תאר לך שצרפתי לא יודע מי זה נפוליאון. יש דבר כזה. יש צרפתי אחד שלא יודע מי זה נפוליאון? יש. אין. עודאי, זה תעודת עניות למדינה הזאת, שאהרון ברק לא יודע מה זה שמה ישראל.
האמינו שגם הוא לא יודע מי זה אברהם אבינו. הם נקראים אנשים גדולים. חיבה יתרה לא נודעת להם. הוא בכלל לא מבין מה ההבדל בין יהודי לגוי. הפוך, הוא חושב שגוי הרבה יותר נעלן ממנו, ושזה הוא מנסה להעתיק אותו. כל החיים מנסה להיות כמו גוי. להתלבש כמו גוי. מוזיקה של גוי. תגיד לי, מה אני? בארץ של קושים, איפה באתי? מה הולך כאן? אני אומר לכם, אם אחד עשיתי חופה? וואו, אימאלה. חשבתי שזהו, אני נמצא, הייתי בטוח שאני בשבט זולי והולך להבוכים לעלות אותי על המוקד. פום, קדודו, פום, קדודו, פום, קדודו. אמרתי לי, מה זה קשור? חתן וקלה רק שהשם יעזור לי. אמרתי, בטח עוד מעט נראה איזה מישהו מהשבט בא להקריב מישהו על קורבן על השולחן. תגיד לי, אתם השתגעתם? תבוא לחתונה של אנשים בני תורה, של יראת שמיים. תשמע, בואי בשלום, עטרת בעלה, תשמע. מה זה? תגידו לי, מה זה? מי אנחנו? האוכלים כמו גויים, שותים כמו גויים, מוזיקה של גויים, בגדים של גויים, תסרוקות של גויים, עגילים של גויים, אני יודע מה נזמים, הזיה. למה אתה כל כך מתבייש במה שאתה, אתה צריך לחכות מישהו אחר, לא הבנתי. אנחנו מתביישים במורשת שלנו, יהודי לא יודע מי הוא, מה הוא ולמה הוא. לא יודע. לך בתל אביב, אתה תראה אנשים שאתה לא מאמין שאתה נמצא על הגלובוס. אני לא הייתי שם, ברוך השם, אני רוצה להגיד לכם ממתי? מאז שהייתי בגיל 17. הייתי בתל אביב, זה היה הפעם האחרונה, אמרתי, ריבונו של עולם, זה הפעם האחרונה שהרגל שלי דורכת במקום הזה. מהתומה שיש במקום הזה, אמרתי, אני לא מתקרב למקום הזה. אני אומר לכם, שנים, לא, 40 שנה לא הייתי באזור הזה. לא, אולי עם האוטו אני עובר, אבל... נסתובב בתל אביב, באלנבי, אני יודע, בוגרש, מי? מה לי ולדברים? אתם יודעים מה אני אעשה שם? אומרים לי, הרב, אתה מגיע לשם, אתה לא מאמין. אנשים שיער סגול, שיער פרוד, שיער כחול, שיער זה, קרחת עם פס באמצע. כל הראש קרחת, יש לו באמצע שביל, שביל הזהב. יש אחד כל הראש קרחת באמצע פס שביל לקינים. יש אחד, יש לו כל הראש פרק עושים פסים, מסכת עירובין. פסים, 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 פסים. מעבר חסייה כל הבוח שלו. אתה רואה אנשים, אין להם מה לעשות. בן אדם בן 70, קרחת ומחור יש לו קוקו, יורד לו על פי מידותיו עד פה. תגיד לי, אתה בן 18, מה עובר לך בגרגולת? עוד לא הגעת לשכל להיות בן אדם, להבין, אתה עוד מעט הולך לערך את הפרחים מהשורש, נשמה שלי. לא חושב שצריך להתחיל קצת לחשוב על המציאות שלך, למה אתה נמצא פה. אין להם שום מושג. מתי אנשים, אין להם מושג. זה זרוק שם עם אלכוהול, או זרוק עם סמים, נטף, שחלת, הלבנה. כולם. זה, רבותיי, דוגמה של גויים. ואת כל זה הביאו מהגויים לארץ שלנו, וזה נחשב האליטה. כמה עולה להזכיר בית בתל אביב? אתם לא רוצים לדעת. חדר זבל עולה 10,000 שקל. לקחו חדר זבל, סגרו אותו 10,000 שקל. דירות בתל אביב? מיליונים! דירות לא שוות לירה. קרא לך שבתל אביב? מה יש לך? אם זה בתל אביב, זה צריך לעלות חצי לירה. מה אם היית אומר לירושלים ליד הכותל, אני שומע, תל אביב? עיר ללא הפסקה. תל אביב, עיר הבירה. לא עיר הבירה, עיר הבירה. שמה? קרה לך. אתה הצעירים, חביבי, זה מנוע ללא הפסקה. יום ולילה לא ישבוטו. מה התוצאות שמה? ברים, דיסקוטקים, מה יש שמה? לכלוך, תינופת, אלימות. ספרו לי, אני רוצה לדעת, סמים, אלכוהול, מה יש שם? ספרו לי. מה צמח משם? איזה דור נפלא של אנשים מיוחדים? חורבן העולם. כל מי שמגיע לשם, איך אמר הרב, מרן הרב עובד הפעם הגיע לתחנה מרכזית בתל אביב, הוא אמר, המקום הזה מלא תורה. הוא אמר לו, מה הרב, מה זה? אמר, כל מי שמגיע לפה משאיר את התורה שלו פה והולך. מלא תורה פה. חורבן העולם. זה תל אביב. ולזה הם קוראים האליטות. זה אליטות, רבותיי. אם אנחנו נבין, רבותיי, מה זה, מה התורה באמת דורשת מאדם להיות דומה לאלוה, דומה לבורא, להיות כמלאך משרת, לראות את גדולי העולם, את תורתם, את היראה שלהם שהייתה קודמת לחוכמתם. לא חוכמה. חוכמה, חיי בעלי החוכמה ומבקשי הגבלות תלמוד תורה כמיתה חשובים, כמו מוות, אומר הרמב״ם. יראתם קודמת לחוכמתם. קודם כל יראת שמיים. שאז עם החוכמה שלו הוא מסתדר כמו שצריך, הוא מנהל את העולם, הוא עושה דברים נכונים. אבל אם אדם יש לו חוכמה, כותב רבנו יונה, מי שיש לו חוכמה, כך כותב שערי עבודה, מי שיש לו חוכמה,
והחוכמה הזאת לא משרתת את התורה, חוכמתו יכולה להפך לו לרועץ, הוא יחריב את העולם עם החוכמה שלו. כמה אנשים חכמים אתם מכירים שהיו בעולם שהחריבו את העולם? אני שואל אתכם שאלה רבותיי, תשאלו כל אחד, מי האיש החכם בעולם שהיה בתקופות האחרונות? תשובה, איינשטיין. מה הוא עשה עם השכל שלו? המציא פצצה שמחריבה את כל העולם כולו. זה חוכמה? אם הוא היה חכם, הוא היה מצפין את זה ולא מגלה את זה לאף אחד. שמה צריך לדעת את זה? אתם יודעים כמה רע זה הביא לעולם האטום הזה? מצד שני, לא האימה הגרעינית, גם עוצר את העולם. פוטין עומד שם ואומר, מי מדברת פה, נעלמת מפה. כפתור אחד, הוא לא מפחד, הוא לא חד, הוא לא רואה בעיניו, זה לא רואה בעיניו, זה לא... אין לו מי ואין לו מה, אין לו אלוהים, הבן אדם הזה, זה כמו מפלטת, הוא לא רואה. אז זה מעמיד את העולם על תילו, כן, תשמע, יש אימה גרעינית, אז בעולם גם פחדים מישראל, תשמע, יש להם דימונה, יש להם קור, ולא כדאי להגיע לזה, בואו לא נתעסק. אבל רבותיי, תגידו לי אתם, רוב המוחות היום, יש שם היום אנשים חכמים בטירוף, שתדעו לכם, בטירוף, עושים דברים טכנולוגיים מטורפים, באמת, המצאות מטורפות. המצאות מטורפות. אבל רוב החוכמה לאן הולכת? איך להחריב את העולם? כמה פצצות ממציאים, בלי סוף, איך להחריב את העולם? רבותיי, בתורה אנחנו לומדים איך לבנות את העולם. איך נקראו תלמידי חכמים? אל... כל בנייך לימודי אדוני ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך. אין הבונייך. תלמידי חכמים הם הבונים. אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה. הבונים מן התלמידי החכמים, הם בונים את העולם. הם מלמדים אותנו איך לחבר את הקצוות, איך לעשות פשרה בדין. לא להגיע לדין אח שלי. בוא נגיע לפשרה. בעל ואישה רבים, בוא נגיע לפשרה. לא את ולא אני. אתם יודעים, לפעמים אני יושב עם זוגות? אני אתפלל למה הם באו אליי. התשובה כל כך פשוטה ש... וואלה רב, איך זה כזה פשוט? כי בבית אתם לא חושבים, אתם רק עצבנים. מה אתם? מה אתם חתולים? תקשיב, תקשיבי, בוא נעשה מצווה. לא אתה ולא היא. אדוני, פעם אחת אצל ההורים שלך, פעם אחת צהרים שלה, פעם אחת בבית. פעם... כאילו גיליתי את אמריקה. מה, אי אפשר לחשוב על זה לבד? אבל הרב אמר, אז אני אהיה תמונה אחרת. אבל לי שאשתך אומרת, את לא תגידי לי מה לעשות! זה אדם שמתנהג כמו בעל חיים. אתה קיבלת שכל כדי להשתמש בו. משפטים? צריך למי? צריך לאנשים שהם קשים. אנשים רכים לא מגיעים למשפט. כל דיינה, דמפקין מיני ממון הבדין, עליו דיינה. לא צריכים להוציא מיני ממון בדין. אני חייב לך, קח אותו אח שלי. אתה חייב כסף למישהו, קח את הכסף. מישהו עבד אצלך בבית, קח את הכסף. לא כמו כאלה. תבוא מחר. יש לו את הכסף בכיס. איך אני אמציא את הכסף? תבוא מחר. מה יהיה מחר? מחר זה לא יצא מהארנק. מחר? שבוע הבא. אתה יודע איזה עבירה אתה עושה? תדע לך, אם הוא עבד אצלך ולא שילמת לו ביומו, תיתן שכרו, אתה עובר כל יום על איסור דאורייתא. איסור חמור מאוד. למה? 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 למה, רבותיי? למה כשמגיעים לכסף, אנשים לפעמים מאבדים את הצפון שלהם? עשה את זה כמו שצריך. אל תיתן לכסף להיות האלוהים שלך. אלוהי חסד ואלוהי זהב לא תעשו לכם. אל תעשה את הכסף ואת הזהב אלוהים שלך. לא, לא, הצידה. הכל לכבוד השם. השם אמר, אני עושה. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עושה. שתדעו לכם רבותיי, מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא ומקיים את ההלכות כמו שצריך, רואה ברכה בעמלו. ברכת השם היא תעשיר. אל תחשוב שמה שאתה תקבוץ ממון זה מה שיעשה את זה. הברכה של הקדוש ברוך הוא היא זו שגורמת לאושר. לא מה שהאדם חושב. לפעמים אנשים חושבים, הילד הזה, הבן אדם הזה, אבל. הוא לא מבין העניין, או איך הוא יתפרנס. למה אתה מבין בפרנסה? למה פרנסה קשורה לשכל? לא לחכמים לחם, לא ללבנים עושר. היה פעם איזה בחור ישיבה. לא יוצלח. ראה שלא מצליח, עזב את הישיבה, היה הלך עבד. אבל גם לעבוד הוא לא ידע, עבוד רק עבודת כפיים, מרוויח גרוש וחצי. כולם אמרו, זה מסכן, אין לו תוחלת, אין לו חיים, אין לו כלום. יום אחד הייתה הגרלה של הלוטו. 50 מיליון. הוא זכה מקום ראשון. שבאו שאלו אותו, איך זה? מה עשית? מה נגיד לכם את האמת? הלכתי לישון בלילה, ואמרו לי, זה התוצאה של הלוטו, וראיתי מספרים. אבל המספרים, הם לא תואמים, כי פה יש, היה להם שם בתוך הלוטו, היה 4 מספרים, ובספרים שלו יצא לו הרבה יותר מספרים. אז עשיתי זה ועוד זה, זה ועוד זה, זה ועוד זה, אז יצא לי 4, 9, 7, 8.
אבל הוא לא שבא, אבל מה שעשית את החיבור בין המספרים, זה בכלל לא נכון. למה, מה שעשית פה למשל, 15 ועוד 16 זה 31, ואתה כתבת 37. אמר, אתם רואים, בזכות זה שאני לא יודע חשבון, הצלחתי. דרך שהייתי יודע, הייתי עושה כמו שאתם רואים, הייתי מרוויח. עשיתי ככה והצלחתי. אז מה אתה מבין, מה טוב? אתה לא מבין, כלום העין שלך. דווקא דפוק כזה, ונראה לך, בואי נראה, לא יודע חשבון, אך שלי בלי חשבון, כי אם החשבון, 50 מיליון, לך תבין, נראה אותך. אתה יכול להבין? חלומות בלילה. רק השם רוצה, כשאתה תצליח, אתה תצליח. אין בזה שכל ואין בזה היגיון. ותדעו לכם, רבותיי, שכל אחד ואחד מאיתנו צריך להתחזק. זה מיותר מה שאני אומר. המצב הכלל עולמי המפחיד הזה של רעידות אדמה, וכל השמועות שאנחנו שומעים, מחריד, מחריד, מחריד. ומה שהיה ביום שישי בכלל מרסק אותנו לחתיכות, איזה פיגועים, ואתמול חייל עם בח שמם ויאבד זכם של שונאי ישראל, פשוט מטורף, ילדים בגיל 13-15, לא אמיתי מה שקורה כאן. רבותיי, מישהו פה אומר לנו, הלו, דנג'ר, סכנה, אזהרה, תתעוררו, תעצרו! אבל אני שואל את עצמי שאלה, האם מישהו שומע את הצעקות ואת הקריאות הללו, או שאנחנו עושים נקסט, דף הבא, בוא נראה מחר מה יקרה. מה היום בחדשות? איזה חדשות? מה עם הישנות? אח שלי לפני דקה נרצח מישהו! לפני שתי דקות נרצחו שתי ילדים! תינוקות! האם עכשיו אי אפשר לתאר? הבעל שלו בבית חולים, אומרים שהמדר שבסוף שלו מתדרדר, איך היא חיה המסכנה הזאת? זה היה מול העיניים שלה, שהפר האדם, הפר האדם, בן עוולה הזה, ימח שמו וישחקו עצמותיו בקבר. הוא, בני משפחתו, רשעים ארורים, שמעתי שהם עשו מסיבה, הם עשו הרשעים האלה. שהבן שלהם קדוש. בואו שלום, תעשה את כל אלה קדושים. תכניס אותם לאדמה, שיהיו קדושים. אני מוכן להקדש אותם. אני אגיד שהם קדושים. תכניס אותם לאדמה, את כולם שיהיו קדושים. רשעים ארורים. אוכל לחמי, גדיל עליי עקב. איזה כוחות יש לאימא הזאת, אם זה הילדות שלה לידה בוכות בלי הפסקה, הבנות שלה, זה טראומה הם עברו. היא בעצמה, איך היא יכולה לחלקל, להכיל, שתי בנים אינם, בעלה בבית חולים, שאף אחד לא ידע. מה, אנחנו יכולים לשבת בשקט ולחלום חלומות? אותו אברך שהיה שם בן 20, נשוי כמה חודשים, מסכן, נעלם. מה הולך כאן? רבותיי, זה לא יכול להיות. שבועיים עבר, זה נראה כמו 100 שנה. אתם זוכרים את הפיגוע של בני ברק? לפני כמה זמן זה היה? 50 שנה, לא? מתי זה היה לפני חצי שנה? עכשיו זה היה. זה נראה לנו, אתה יודע כמה פיגועים עברנו מאז? מתי אנחנו השתגענו? שכחו מה שאני אומר לכם, אנחנו השתגענו. סליחו לי על הביטוי, אנחנו השתגענו. אנחנו כל כך התרגלנו לצרות בר מינן, הגמרא אומרת שהפכנו להיות אין שוטה נפגע. הגמרא אומרת, אנחנו הפכנו להיות כמו משוגעים. בא למשוגע, אתה אומר לו, אבא שלך עמד. גם אמא שלך. אני לא יודע מה אתה רוצה ממנו. אנחנו נהיינו כמוהם. ככה כמוך אומרת. אין שוטה נפגע. נהיינו משוגעים. מה יהיה? נמשיך להיות משוגעים? לא נרים את העיניים, אבא נצעק, אבא, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו כלום, אין לנו מלך אלא אתה. תוכיח שאני המלך שלך. אם אדונים אני, היה כבודי, אם אבא אני היה מוראי, אם אדונים אני היה כבודי, אם אני מלך, איפה כבוד של מלך? איפה כבודו של המלך? אתה צועק מלך, מלך, אבל איפה? אתה מתנהג אליי כמו למלך? אתה באמת מוכן להקריב את חייך למעני? כן או לא? יש לך ניסיון, אתה עומד בו? נכון, אנחנו בני אדם, גם אני נופל, כולנו נופלים בעוונות הרבים. אבל אם נפלת, בכית על זה, עשית על זה תשובה, קיבלת על עצמך שזה לא יקרה עוד הפעם. לפחות בתוך הניסיון אתה משתדל להתמודד לו שאתה נופל לשם שדוד ישר על הכאילו זה לא ניסיון בכלל, זה זכה הופך להיות כיתר. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, אנחנו אחים. צרתו של פלוני היא צרתי אני, צרתו של אלמוני היא צרתי אני, זה המיוחד שבעם ישראל, האחדות הזו, רבותיי, פגעו חס ושלום שלא יפגעו באחד, פגעו בכולנו. אנחנו כולנו אנשים אחים אנחנו וכולנו אחדות אחת, יציקה אחת. איך אפשר לשבת רבותיי ולא לאכול את הלב ולא להזדעזע ממצבים כאלה? יש לנו לעשות, תחזק. עוד דירת שמיים, עוד אהבת חברים, עוד חסד, עוד צדקה, עוד מזמור תהילים אחד, יש לך זמן. עוד מזמור תהילים אחד, אחרי תפילה שחרית, אחרי מנחה. תגיד, גם אחרי ערבית, במצבים של היום, גם אחרי ערבית. תגיד עוד פעם שיר למעלות. תגיד כל היום 100 פעם שיר למעלות. יש לך זכות. יודע עוד מזמור, תגיד, מזמור את דוד השם רואינו חסר, ולא יודע אותו בעל פה, תגיד.
אחרי תפילת שחרית, קצת, כמה מזמורי תהילים, איזה תוספת, איזה משהו בקביעות שאני לא מוותר עליו. אני עושה את זה לכבוד השם. שלושה מזמורי תהילים, מרן הרב עובדיה אז בזמנו אמר, בזה אני אסיים. שהיה מצבים קשים, היה אומר, תגידו כל בוקר אחרי התפילה, שיר למעלות סיני אל ההרים, למנצח בשיר המעלות מעמקים, ולמנצח בגילות מזמור שיר. שלושת אלה תגידו כל בוקר. ככה היו עושים תמיד. אני אדם כל הזמן ממשיך, למאז שהרב אמר, תמשיך. חוץ ממה שאתה עושה עוד במשך היום, לא צריך לספור. חדל לספור כי אין מספר. לא, אחד ירים דולרים, לקחתי כבר 10, די. 10, מה? מלא. אתה תספור? תאמין לי שאתה לא תספור. אתה רק תיקח ותיקח ותיקח, פעד שאתה לא תראה שלא נשאר אפילו אחד. גם תראה שנגמר הכל, אתה תזיז חפצים לראות, רגע, אין לפעמים פה איזה משהו, עוד אחד. אין, אין, ידולה, וואי, איזה מזל שהזזתי. איזה מזל שהזזתי. אני זוכר פעם, אני זוכר משהו, לא זוכר, זה היה בר מצווה של אחד הילדים. אתם יודעים, מעטפות אחרי הבר מצווה, אתה סופר את המעטפות, סופר את הכסף. אז שמו מעטפות ריקות בתוך הזבל. ואין שלי בא, אומר, אבא, עברתי על כל המעטפות הריקות, תראה. פה היה 300, פה 200, זרקתי לזבל, וזרקים, כך. אוי, איזה מזל שבדקת. אבל אני שואל, לבדוק. אולי אפשר עוד מצווה, עוד דבר, משהו להוסיף. תדע לך, רגע אחד, אחרי שאדם לא פה, ואף אחד לא יודע מתי זה, אף אחד לא יודע מתי זה, אי אפשר יותר, גם תן את כל בתו באהבה. תנצל, אתה נמצא פה, היעל מקביל הוא אדם, חטוף ויכול. די, די, מה שאני יכול? חסד, צדקה, עזרה, בממוני, בגופי, בעצה, הכל זה בחשבון בעולם הבא. וזה רק גם בחשבון בעולם הזה. כשעשה מצווה אחד השלב שהכריע עצמו וכל העולם כולו לחם זכות. אתה יכול לעצור רעידת אדמה בעולם גם, לא רק פה, בעולם. כן, אתה יכול לעצור רעידת אדמה. עשה עבירה אחת, חס ושלום, אוי לו שהכריע עצמו וכל העולם כולו לחם זכות. יכול להיות שאתה, אני, אנחנו חלילה, עשינו רעידת אדמה. מה יש לנו לעשות? רק להתחזק, בעולם יהיה איתנו, זכת אותנו לעלות מעלה מעלה, בתורה ובירת שמיים תורה. לעובדו בלבב שלם ובנפש חפצה, בעולם יאמר די, די, די לצרותינו, מי שאמר לו עולמו די, ואלה שדי תן לכם רחמים, שדי מי שאמר עולמו די, יאמר לצרותינו די, תחנו משיח צדקנו ומירה בימינו, אמן ואמן, בעולם משלח רפואה שלמה לכל הפצועים ולכל החולים, משלח נחמה לכל המשפחות הללו, בעולם משלח רפואה שלמה לאבא הזה, לבעל של האישה הזאת ששני הילדים שלהם נרצחו, השם יקום דמם, שקוראים לו נוח אברהם, בן יהודית, שהשם ישלח לו רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, יקים אותו מיטת חוליו, ירפא לו גם את הגוף וגם את הנפש שלהם, תן להם רפואה שלמה, חיים טובים, ושלא תקום פעמיים צרה, וזה ברור עולם יתקיים בהם הפסוק, שמחנו כי מות עין איתנו. תודה השם יתברך, אמן כן יהי רצון. חזק וברוך. חזקו ומצופה. רבותיי, לפני שאני אומר על פתיחת דחן, אני עוד פעם אומר, רבותיי, הספר לחיות או לא להיות. תדעו לכם, אחד הדברים שמעמידים את העולם, זה העניין הזה של האחדות בינינו. השלושה דברים בעולם הזה, התורה על עבודה ועל גמילות חסדים, אין חסד יותר גדול עם האישה בבית. אין יותר גדול ממנו. מי שלוקח את הספר הזה ולומד בו ומתחזק בו ביחד עם אשתו, נדע לעצמו ומעמיד את העולם. מי שנותן את זה לאחרים וגורם להם שהבית שלהם לא יחרב, נדע לעצמו, אין חסד למעלה מזה. איך כתוב שם? אלו דברים שלהם שיעור הפאה והביקורים, מה כתוב שם? והבאת שלום בין איש לאשתו. ידעו לכם, הבאת שלום זה דבר גדול ועצום. האם הבאת שלום שלך הייתה? אחד, זיקית אותו בספר אחד כזה, כך תקרא בו. שמת בית כנסת, יש בתי כנסת בעיר שלך, שמת בשתיים, שלושה בתי כנסת, כמה זה עלה לך? גרוש וחצי? זה בדיחה. אנשים דרומים ספר תורה ב-100-150 אלף שקל, ולפעמים הספר תורה שלהם בתור בית כנסת, יש להם 20 ספרי תורה. אולי יוציאו אותו פעם ב-20 שנה, אולי, גם במקרה הטוב. הכל צריך מזל אפילו ספר תורה שבאחד. זה דבר שיכולים לקרוא בו רבים ולהתחזק ממנו ואתה יכול, כך כותב הראש. היום בימינו אומר שיש הרבה ספר תורה, אני נכתוב ספר תורה. האורך משקיע 100 אלף שקל, אתה השקעת 200, 300 שקל, קנית 6 ספרים, חילקת ב-6 בתי כנסת, כתבת שם להצלחה או לרפואה או לעילוי נשמת להבדיל. וגם הכתב שלך לא מלא ולא מוריד, תכתוב או לא תכתוב זה אותו דבר. גם תגיד לקדוש ברוך הוא זה להצלחתי או לרפואתי או לרפואת פלוני, זה אותו דבר. וזה זכות גדולה, אותו בית כנסת זה יהיה שם של הבית כנסת, מי שיבוא יקרא בו זה זכותך גדולה ועצומה. לכן אני אומר רבותיי שכל אחד ייקח על עצמו באמת, אני אומר לכם, הספר הזה לא קיבל את הביטוי שאני חשבתי שהוא יקבל. לא קיבל. אני כל כך טרחתי שזה יצא ואמרתי וואו זה יהיה, כולם יקחו אותו וילמדו בו. לקחו, אבל זה לא כמו שחשבתי. אני אומר, רבותיי, כל אחד יעשה מאמץ. מי יש מישהו עכשיו מרים את היד, אומר לי, הרב, אני רוצה לקחת 5 ספרים, 6 ספרים, אני רוצה לשים אותם בבתי כנסת. גם אם מישהו יגיד לי, הרב, אני לא יודע איפה לשים את בבתי כנסת, אני מוכן לתת אותם בבתי כנסת, יש מלא שמחכים, תאמינו לי. אפשר להעביר להם,
ואתם תגידו לי, ואנחנו נכתוב את השם, מי שירצה, זה זכותו גדולה. ספר אחד כזה עולה 50 שקל. אתה יכול לקחת 6 ספרים, 5 ספרים, 4 ספרים. תגיד לי, הרב, אני תורם, תרצה, יכתבו, יתנו אותם לתת את הכנסת, זה זכות שלך גדולה.